שתמיד היה, אנחנו עם של דעות שונות, חילוקי דעות. כשיצאנו ממצרים, היינו בני 6 ימים, עוד לא היה לנו שבוע כעם. יצאנו לחירות, הגענו לשפת ים סוף, כבר קמו 4 מפלגות. 4 מפלגות? פחות משבוע אנחנו קיימים. מפלגה אחת אמרה, נקפוץ לים ונתאבד. המצרים אחרינו עם כל הצבא, אין לנו סיכוי. אחרת אמרה, נלחם על החיים ועל המוות, למות בכבוד. הייתה מפלגה שלישית, אמרה, hands up, להרים ידיים, להיכנע לבקש סליחה מפרו, שעזבנו את מצרים, אנחנו חוזרים לעבדות, שרק ישאיר אותנו בחיים. והכת הרביעית אמרה, להתפלל. זה הנשק הסודי שלנו, מאברהם, יצחק ויעקב, להתפלל. אז עם בן 6 ימים, בנה 4 מפלגות. קמה המדינה, הלכנו לבחירות לכנסת הראשונה, ב-1949, תש"ט, היינו רק 600,000 תושבים, עם כולל ילדים ותינוקות, קצת מעל 500,000, 21 מפלגות בקלפי. 21 מפלגות, זה האופי שלנו. כי כל אחד חושב שיותר חכם ויותר צודק ויותר מתאים ויותר זה. 21. עכשיו, היום, יש בחירות בישראל, בקלפי יש 35 מפלגות. זה האופי שלנו. בארצות הברית יש רק 2, רפובליקאים ודמוקרטים. באנגליה יש 2, לייבור ושמרנים. לנו יש 20, 30, זה האופי שלנו. צריך להיות סובלני, לדעת לשמוע גם את הצד השני, ואחר כך לבוא ולהראות לו תורת אמת. זאת התורה שנתן לנו משה מעת השם. לא תהה מוחלפת, אומר מיימונידס, הרמב״ם, ולא תהה תורה אחרת, שילמדו אותה וידעו איפה האמת ואיך צריך העם היהודי לנהל את חייו, על איזה בסיס, על אילו יסודות, ואז נגיע לאחדות. האנושות צריכה להבין שדיבורים יכולים להרוג. לא צריך לחכות לפרוץ מלחמת העולם השנייה ב-1939, 1 לספטמבר, כדי להבין את הכוונות של היטלר, יימח שמו. מספיק ב-1923 לקרוא את הספר שלו, Mein Kampf, מלחמתי, שבו הוא מדבר שצריך להשמיד את העם היהודי שאין לו זכות קיום, ולקחת אותו ברצינות ולא להגיד, משוגע, פנטזיונר, הוא לא יכול להיות, זה לא ייתכן, מה פתאום, העולם לא ייתן, העולם לא ישתוק. כעבור 10 שנים, ב-1933, העם הגרמני בחר אותו לקנצלר של גרמניה. לא איזה משוגע מאוסטריה, מלינץ, שכתב ספר Mein Kampf, המלחמה שלי, אלא הוא נהיה השליט היחיד של כל העם הגרמני עם התרבות של גרמניה. ואז פרצה מלחמה, הוא אמר שהוא ישמיד את היהודים, לעגו לו, צחקו לו. ב-1938, 10 חודשים לפני פרוץ המלחמה, בנובמבר 38 הוא עשה קריסטלנחט, ליל הבדולח. 1,405 בתי כנסת נהרסו ונשרפו בלילה אחד בכל רחבי גרמניה. שרפו בתי כנסת ודרך אגב רצחו 3,000 יהודים שהגנו בגופם על ספרי התורה. תקראו את העיתונים, גם בסן פאולו, של 1938 בנובמבר. כמה כותרות עשה הסיפור של ליל הבדולח, קריסטלנחט, והניו יורק טיימס, והניו יורק פוסט, והוושינגטון פוסט, וכל העיתונים בכל העולם המערבי, החופשי. מה, איזה זעזוע זה גרם בעולם? שום זעזוע. קצת פחות יהודים,
קצת פחות בתי כנסת, למי זה אכפת? קחו את זה ברצינות. זה מה שהעולם צריך ללמוד מהשואה. לא להגיד הוא משוגע, הוא לא נורמלי, ולא להגיד העולם לא ייתן. העולם לא ייתן, העולם נתן. בבי יאר, 33,771 אנשים נרצחו בדם קר בתוך העיר קייב באוקראינה, בירה של אוקראינה. זה היה ב-41. מה עשו עם זה, העולם עשה עם זה? כלום. כעבור שנה קמו בנות הברית סוף סוף, אחרי הפתרון הסופי של ועידת ואנזה, שהיה כבר על יד ברלין. קחו ברצינות את מה שהוא אומר, ואל תזלזלו, אני לא רוצה להגיד שימות של אנטישמים היום, ומנהיגי מדינות היום, שמדברים על לזרוק את היהודים לים, ולהשמיד אותם, ואומרים, העולם לא ייתן, העולם נתן. אז הלקח העיקרי של העולם הוא לקחת ברצינות כל איום וכל ביטוי אנטישמי ולא לתת לזה להתפתח אם רוצים שהעם היהודי יחיה. מתוך 6 השנים של המלחמה, שאני זוכר בבירור בערך 4 שנים מתוכם. בהתחלת המלחמה הייתי מדי צעיר, בין 2 ו-3 בשביל ללמוד את הלקח, אבל 4 שנים האחרונות של המלחמה, מגיל 4 עד 8, כבר הבנתי בדיוק מה קורה. הרגע אולי המרגש ביותר והכואב ביותר היה הפרידה של אמא מאיתנו, מאחי וממני. זה היה באמת היה הרגע הטרגי והקשה ביותר. מה היה אותו רגע? אנחנו, אחרי שאיבדנו את אבא ועוד אח בן 13 שנשלחו לטרבלינקה, לתאי הגזים ב-42, אנחנו היינו בגטו. אמא שלי, אחי נפתלי ואנוכי. הרוסים התקרבו למקום, לפיוטריקו, בעיר שלנו בפולין, שהיינו, היה גטו הראשון בפולין, היה בעיר שלנו. וברגע שהרוסים מתקרבים, הגרמנים דוחפים אותנו פנימה, כדי שלא נשתחרר חלילה בידי הרוסים שיכבשו את המקום. אספו אותנו מהר לתחנת הרכבת, הקטר כבר עבד מוכן, רכבת עם הרבה קרונות, כל יהודי העיר צריכים לעלות על הרכבת הזו, אבל הקרונות היו מופרדים שאת הגברים השאירו עוד בתחנה, והנשים והילדים לעלות לרכבת. אותה רכבת, אותו קטר, אבל כל אחד מאיתנו הבין שאנחנו לא מגיעים לאותו מקום. כי אם אנחנו נוסעים לאותו מקום, הגרמנים לא יבזבזו זמן לעשות את הסלקציה, גברים ונשים ילדים. אם הם עושים את ההפרדה הזאת, סימן שלא נוסעים לאותו יעד, לאותה כתובת. אז אמא הבינה שאני והיא נכין להגיע למקום שרק נשים וילדים יהיו שם. הייתי אז בן 7.5. הייתי נראה כמו בן 5, בלי אוכל, בלי מזון שנים. נפתלי אחי היה בן 18. הוא עמד בין הגברים. אמא בתושייה שלה הבינה למי יש יותר סיכוי להישאר בחיים. נשים וילדים הם לא פרודוקטיביים. הם לא יצרניים. הם לא מביאים תועלת למאמץ הגרמני. לרייך השלישי, אותם ישמידו מיד. לגברים יש סיכוי כי הם כוח עבודה. בשניות שדחפו אותן את הנשים והילדים לרכבת, אמא תפסה אותי בשתי הידיים וצעקה לעבר הגברים, טולק,
טולק זה הכינוי הפולני של נפתלי, אחי נפתלי, טולק. קח את הג'סקו, קח את הילד, ג'סקו בפולנית, וזרקה אותי בשארית כוחותיה לעבר הגברים. ואני לא רציתי ללכת, לא רציתי להיפרד מאמא. ונפתלי יודע מה צעק לאמא, מה אני אעשה עם ילד? איך אני אטפל עם ילד? הוא היה בן 17 וחצי. ובינתיים דחפו אותה לקרון, זה עוד ראינו את התמונה, שהיא כבר בקרון, קרון בהמות כזה שסוגרים את הדלתות, ולפני שסגרו עליה את הדלת, עוד הסתכלה לכיוון שלנו, לדבר כבר אי אפשר היה לשמוע מהרעש של הקטר, והיריות באוויר, ורק את התמונה האחרונה, שאמא עושה לנו ככה, שלום. וזה היה שלום אחרון עלי אדמות. יותר לא נפגשנו, לא שמענו ממנה, ורק אחרי המלחמה חיפשנו, עד שנודע לנו שהיא הוצאה להורג ברוונסבריק, בתוך גרמניה, ובדיוק כמו שהיא הבינה, אנחנו נשארנו בחיים, מהאנשים והילדים שם כמעט אחת לא נשארה. הרגע הזה של הפרידה מאמא, שאני לא הבנתי, למה היא זורקת אותי? למה היא נפרדת ממני? זה רגע קשה מאוד, שקשה להסביר אותו במילים, אבל כל אחד יכול להרגיש ולהבין אותו.